הפה הגדול של זלטן ממשיך להקות גם אחרי שפרש מכדורגל. הפעם כוכב העבר הגיע לפאנל של CBS ספורט של הליגה האיטלקית ביחד עם פאביו קנברו בין השאר, רק שהשוודי בן 42 הקץ בדרכו בחצי בדיחה, חצי לא, על כך שלדעתו הוא היה צריך להיות עם הצוות הבכיר. Hey, he is the man himself. Zlatan, Zlatan, thank you so much for joining us. Thank you, thank you for having me. But I thought, where's the real studio? With Henri, Katie and Micah. Let's go. If you bring me in, you gotta bring me to the A guys. כמובן שזלטן התכוון לצוות שמשדר את ליגת האלופות וצבר הרבה פופולריות בשנים האחרונות, ביחד עם טרי הנרי, מייקה ריצ'רדס וג'יימי קריגר. זלטן גם הוסיף שלפחות הוא יעלה להם את הרמה עכשיו, והאמת, נראה שהוא התכוון לכל מילה. איזה זלטן.